זוהר קדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים ע' ג' עד ע' ה' בפרשת משפטים, ואנחנו נמצאים באות ר' ל' ג' בעמוד ע' ב'. למדנו אתמול, שלעיתים אדם בא יחידי בעולם. יחידי הכוונה היא, שמכיוון שהוא לא הוליד בנים בגלגול הקודם, לא הוליד בנים מכיוון שלא לקח אישה ולא רצה להוליד בנים בדרך קדושה, לא לקח אישה די קדושה, כל מה שנולד לו לא מדובר על גשמיות כמובן, לא נולדו לו שום הבנות בדרך אמונית, בדרך השם. אדם כזה שהוא בא שוב בגלגול, אז הוא בא יחידי. ובכל זאת, הקדוש ברוך הוא נותן לו אישה גרושה בתנאי שהוא עושה תשובה. ועל זה העריך הזוהר והראה לנו שאין דבר בעולם ואין מפתח בעולם שלא ישבור אותו השב בתשובה. כפי שכתוב ברחמיו על כל מעשיו, בכל מעשה ומעשה שהבורא יתברך עשה, יש שם את רחמיו. ואם מגיעים לנקודת הרחמים הזו בדבר שבו פועלים, אז אפשר להגיע לכך שנחוש שהקדוש ברוך הוא אינו עוזב את רחמיו, וכל אחד יכול לשוב בתשובה. אומר, בשעה שחוזרים בתשובה ולוקחים דרך הטוב של תשובה, הרי רפואה מוכנת להם. מוכנת לפניהם, לא להם, לפניהם עוד. והרי כל דבר נמתק בשורשו, לכן צריך לחזור למקור. התשובה עוד נבנתה דהיינו בינה, לפני שנבראו הזון, לפני שהיה העולם והצד החוסר השלמות של העולם. בינה באה בצורה שלמה. לאן צריך לשוב? בינה זו ההשקפה השלמה. שהבורא טוב ומטיב, לא מסובך אפילו, רק קשה לביצוע, אבל לשם צריך לשוב. ויש למד ג' השטייט להסתכלה, היא על חיה אמר קרא, או על מתאי אמר קרא. דה הרשע דקרא לה ויוספה, וספה לה ויורשע. רשע דקרא, אך זה על חיה, וסופה אך זה על מתאי, אלא, קרמר בו דבר נשיו בחיו, ואחיו, וילך שובב בדרך ליבו, בגין די יצר רד ווי, תודה רבה, תקיף, ויתקף בי, ועלדה, עזל שובב, ולא בא אליה, אתה בטיופתה. שואל, אתה יש להסתכל, אם על חיים מדבר הכתוב, או על מתים מדבר הכתוב. מה זה הגלגולים האלה? זה שהוא מתחתן, ייתן לו אישה גרושה, על מי מדבר? על עולם הבא, או על מי שחי בעולם הזה? כתחילת הכתוב אינו סופו. וסופו אינו כתחילתו. בתחילת הכתוב מראה על חיים, שיאמר וילך שובב בדרך ליבו. וסופו מראה על מתים, שאומר, והשלם ניחומים לא הוא לאו אליו. הוא משיב. אלא הכתוב מדבר בעוד שאדם הוא בחיים. וכך הוא. והלך שובב בדרך ליבו. משום שיצר הרע שבו חזק הוא מתגבר בו. ועל כן הולך שובה, ואינו רוצה לשוב בתשובה. אז שאומר שחוזרים בתשובה, על מתי מדובר? מדובר דווקא על זמן החיים. זמן החיים הגשמיים. עוד ר' ל' ד'. עוד ר' ל' ד'.
קודש הבריך הוא חמי אורחוי דקה הזמין בביש ולא תעלתה. אמר קודש הבריך הוא ענה אצטרך נע להתקפה בידי. עד ההוא דכתיב דרחב ראיתי. דקה הזמין וחשוכה. ענה בא אלה מהב לה הסוותה. עד ההוא דכתיב והרפאהו. קודש הבריך הוא אי הועיל בליבי וחד יתיופתה והסוותה לנשמתי. והנחהו, מה הנחהו? כדה אמר, לך נחה את העם. הנהיג לי, קודש הבריך הוא באורך מישר. כמן דתקיף בידת האחרה, והפקי מגוף השוחד. הקדוש ברוך הוא רואה דרכיו, שהולך ברע בלא תועלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך לאחוז אותו בידו. זה שכותב, דרכיו ראיתי. מה ראית? שהולך בחושך. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לתת לו רפואה. זה שכתוב, והרפאו. הקדוש ברוך הוא מביא בליבו של האדם דרך תשובה. והרפואה לנשמתו. שהרי התשובה היא הרפואה לנשמתו, לא לגופו, לנשמתו. ואנחהו, מה הוא ואנחהו? כמו שנאמר, לך נחה את העם. הקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, את האדם, בדרך הישר, כמי שאורז בידו של אחר, הוא מוציאו מתוך החושך, כמו פיקח שמוליך את הסומים. אז מה הבעיה? אז למה בן אדם לא יוצא מהגלות הזאת? אם הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה ורואה שהוא הולך בדרך ללא תועלת, למה אנחנו לא רואים שבני אדם יוצאים מהרע? ועוד לא הסביר לנו את המחלוקת. הרי שאל שאלה, האם מדבר על החיים או על המתים? והראה לנו שתי פסוקים. פסוק אחד בהלך שובב, בדרך ליבו. ופסוק שני, והנחהו בשלם ניחומים לאבליו. אם יש לו אבלים הוא מת. אז מדבר על החיים או על המתים. פה אומר, מדבר על החיים. ומראה לי, אבל... למה לא על המתים? מה עם הפסוק השני? אז בואו נראה את האות הבא ונראה מה הוא אומר והשלם ניחומים לא ולאו אליו. איך את זה הוא פותר לנו? על מה מדובר? עוד רש למד ה. והשלם ניחומים לא ולאו אליו, היית חזה דמית היו. אי ודאי מית היו וקיימה בחיים דועיל והיו רשע, מתה יקרה. מה הוא והשלם ניחומים לא ולאו אליו? אלא הקודש הבריך הוא אוהבי טיבו עם בני נשה, לכיוון דעל מיוד ג' שנינו לאלה, פקיד ימי טרן מלאכי נטורין דנטרלי, אחד מימיני ואחד משמאלי. אומר, והשלם ניחומים לא, הוא לאו אליו. שואל, הרי, אם אתה אומר, השלם ניחומים, לא, הוא לאו אליו, הרי נראה שהוא מתו. ולא, כי תחילת הכתוב, שכתוב וילך שובב בדרך ליבו, שזה נקרא בחיים. וכן הוא, כן ודאי שהוא מת. והוא מת בחיים. שכיוון שהוא רשע, נקרא מת. מה הוא בשלם ניחומים לא עולה ולאו? מלא אנחנו מבינים שהוא רשע, שרשע נקרא מת. שרשעים בחיים נקראים מתים. מה זה ניחומים? ואומר לה, הקדוש ברוך הוא עושה חסד עם בני אדם. שכיוון שנכנס לשנת י' ג' ולעלה, בר מצווה, נותן עמו שני מלאכים שומרים, ששומרים אותו. אחד מימינו ואחד משמאלו. מה התפקיד שלהם?
אז בואו נראה איזה מלאכים אלה, ואיזה כוחות נפש, שזה נקרא מלאך, קדוש ברוך הוא שולח לאדם, כדי שישמור עליו. ישמור עליו בדרך. ואם אדם יצמד וישתמש במלאכים הללו, ויהיה ערני להם, זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם לעזור לו. יש בן אדם שנותנים להם עזרה והם לא משתמשים בה, אבל נתן לנו איזה שהן כוחות שיכולים לעזור לנו בדרך. בואו נראה מהם הכוחות. עוד רשלמת דבר. קט הזיל ברנש באורח משאר, אינון חדן בי, והתקפו עימי בחדווה, מחרזן קבי ואמרין, אבו יקר לדיוק נדמלכה. וחד הזיל באורח הקימו, אינון מתאבלן עלי ומתאברן מיני, כמעט התקיף בקודש הבריחו, ואני גלי באורח משאר, כדן כתיב, והשלם ניחומים לא עולה ולאו. והשלם ניחומים לא בקדמתה, דאי הוא התנחם על מה דעבד בקדמתה. ועל מה דעבד אשתה ותה בתיובתה. ובתר כן עולה ולאו, אינון מלאכים דהבו מתאבלן עלי, כד התאברו מיני, ואשתה דהדרו בהדי, הבדי ניחומים לכל סטרים. כשהאדם הולך בדרך הישר, הם שמחים בו. ומחזקים אותו בשמחה. מכריזים לפניו ואומרים, תנו כבוד לצורתו של המלך שנמצאת באדם, שאדם נברא בצלם אלוקים. ואז יש בו שמחה, הנשמה מהירה בו. וכשהולך בדרך עקום, דענו שממית את עצמו, ומתנהג כרשע. ורשעים בחיים נקראים מתים. אז אם הוא מת, מתאבלים עליו ונעברים ממנו. כיוון שהחזיק בו הקדוש ברוך הוא והניג אותו בדרך הישר, אז כתוב, והשלם ניחומים לא עולה ולאו. והשלם ניחומים לא. בתחילה שהוא מתנחם על מה שעשה בתחילה ועל מה שעשה אתה, וחוזר בתשובה. זה נקרא השלם ניחומים לו. אם הוא מתנחם, כשהוא מתנחם, זה נקרא השלם ניחומים לו. על מה שעשה בתחילה ועל מה שעשה אתה וחזר בתשובה. ואחר כך הוא לאו אליו. שם המלאכים שהיו מתאבלים עליו, כשעברו ממנו. ואתה שחזרו אליו, הרי ניחומים לכל הצדדים. הן שמתנחם על מעשיו, והן שמתנחם על צרותיו ואבלו. יוצא עם כך שיש בית מלאכים. איזה בית מלאכים? שמחה וצער. השמחה והצער שהם בית מוסרות או תענוג ואיסורים, תענוג ויסורים זה במדרגת חוכמה, ושמחה בצער זה במדרגת נשמה. אלה מוליכים את האדם ושומרים עליו בדרך הטוב. וזה מה שהקדוש ברוך הוא עוזר לאדם. הוא משלם לו ניחומים אם הוא שואב בתשובה. דיינו שיודע להצטער, שמתנחם על מעשיו וחוזר בתשובה. דיינו, צער ויסורים, הכוונה היא הכרת הרע, שמכיר את הרע שיש בו, ולכן שם בתשובה. ושמחה, ששמח בטוב שיש לו. אלה ששומרים על האדם, אז הקדוש ברוך הוא, אוחז בידו של האדם, גם אם הוא הולך בדרך הרע. כמובן, האדם צריך להתעורר מצד עצמו ולשוב בתשובה. עוד רש למד זה. עוד רש למד זה. ואשתאי הוא חי ודאי, חי בכל סטרין. אחיד באילנה דחיי, וכיוון דאחיד באילנה דחיי, כדי נקרא בעל תשובה דעה כנסת ישראל, תשובה ופחי יקרה. ואי הוא בעל תשובה יקרה, וקדמאי אמרו, בעל תשובה ממש, ועל דה, אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד, במקום שבעלי תשובה עומדים.
ואתה הוא חי ודאי. כי בכל הצדדים אוחז בעץ החיים. וכיוון שאוחז בעץ החיים, אז נקרא בעל תשובה. מה זה עץ החיים? למדנו שיש עץ החיים שנקרא זעיר אנפין, שהוא מצד מידת ההשפעה. ולמדנו שיש את עץ הדעת מצד המלכות, שרגליה יורדות מוות. הרצון לקבל נקרא עץ הדעת. יש בו צדדים שיש בהם צמצום, ומלכות נגנזה ברדלה. לכן אסור להשתמש בעץ הדעת, במלכות, מכיוון שאם ישתמשו בה, יצטרכו לקבל באלמנת לקבל. והיא מבחינת הנחש שאוחז באותו עץ הדעת. והוא רוצה שנקבל את לכאורה את ההטבה, אבל לא נוכל לעמוד בה. נקבל אותה לעצמנו. לומר זאת עץ החיים מבחינת השפעה. ובו צריך להידבק. ולכן אומר עץ חיים היא למחזיקים בה. והיא דרך התורה שהיא מחברת אותנו. ועץ הדעת לא יכול להיות כמו עץ החיים, שאם אני יכול להחזיק בעץ החיים ולקבל תענוג גדול, אפשר ככה גם בעץ הדעת, שאי אפשר להקיש מעץ לעץ. לכן אדם צריך בעל תשובה, אחד שנאחז בעץ החיים. מי זה עץ החיים? זה אותו כלל שהוא כלפי התחתונים, הוא נקרא אותה בינה יציבה שבה צריך לאחז, שהיא הכלל. האם כנסת ישראל גם יכולה לקרוא עץ החיים? התשובה כן, כלפי הנשמות היא נקראת עץ החיים. בעולם הצילות, זעיר אנפין שנמצא במקום בינה, הוא נקרא עץ החיים. אז הוא אומר, כי כנסת ישראל שהוא אמר לו, תקראת גם כן תשובה. כי תשובה הוא אותיות תשוב וו לגבי ה' שהוו הוא עץ החיים. אז למה אתה אומר שכנסת ישראל שהיא ה' אתה קורא לה עץ החיים? הרי למדנו שאמר לו זה עץ הדעת. אלא תשובה הוא אותיות תשוב וו לגבי ה' שעבר הוא עץ החיים, שהוא זעיר אנפין, והי, היא המלכות. ועל כן נקראת המלכות תשובה. מתי? כאשר היא שבה לבב. והוא נקרא בעל תשובה. והראשונים אמרו, בעל תשובה ממש. מה זה בעל תשובה? שהוא הבעל של תשובה. בעלה של המלכות, אני אקרא תשובה. כלומר, שהוא משפיע לה. ועל כן אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד במקום שבעלי תשובה עומדים. למה? כי צדיק אין לו את החיסרון שיש לבעל תשובה. בעל תשובה זה אחד שהוא הבעלים, איתן יותר גדול, של אותה תשובה. שמי היא התשובה? המלכות. כלפי נשמות הצדיקים. כי היא משמשת כמו בינה, המלכות. כי היא המשפיעה. היא הכלל שלה צריך להתנקז. אז זה נקרא שאותו אחד ששב בתשובה נקרא חי. הוא חי גם מצד זה שהוא שב למלכות, לשכינה הקדושה. וגם לזה הוא נקרא חי. יש למד חטא. יש למד חטא. דוד מלכה אמר, לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי וגומר. לך לבדך, מהי לך לבדך? אלא, מגין דהית חובין, דחטא ברנש לקוד שבריחו ולבני נשא, ואית חובין דחטא לבני נשא ולא לקוד שבריחו, ואית חובין דחטא לקוד שבריחו בלחודוי ולא לבני נשא. דוד מלכה חב לקוד שבריחו בלחודוי ולא לבני נשא. הוא משיב, סליחה, אמר, דוד המלך אמר, לך, לבדך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי. לך לבדך, מה הוא לך לבדך? הוא משיב, אלא משום שיש חטאים שאדם חוטא להקדוש ברוך הוא, הוא לבני אדם.
ויש חטאים שהאדם חוטא לבני אדם ולא להקדוש ברוך הוא. ויש חטאים שחוטא להקדוש ברוך הוא לבדו. ולא לבני אדם. דוד המלך חטא להקדוש ברוך הוא בלבדו. ולא לבני אדם. אבל כן אמר, לך לבדך חטאתי. ועוד אפשר לפרש. שכל הברית של האדם עם הקדוש ברוך הוא. וכל החטא הוא רק לקדוש ברוך הוא, גם אם הוא חטא בבני אדם. לך השם הרחמים והסליחות. למה? למה? כי חטאנו לך. בגלל שחטאנו לך, אז אנחנו רחמים אצלך. כי אתה יכול להסכים לקשר עוד פעם. אם הייתי חוטא למשה, אז למשה צריך לסלוח לי. אם חטאתי לקשר עם דוד, אז דוד צריך לסלוח לי. אצל מי נמצאת הסליחה? אצל מי שחטאתי לו. ואם חטאתי, אם אני יודע שהכל תלוי בקדוש ברוך הוא, כל מה שבאתי לעולם, זה בשביל לבטא את רצון השם בעולם, ועשיתי משהו לא בסדר, אפילו כלפי עצמי אני, אבל הבורא לא רוצה שאני אעשה כך, אז חטאתי לקדוש ברוך הוא, ולכן אצלו הסליחה. הרעיון שאני מבין שאצלו הסליחה, זה שאני מקבל שאני באתי פה בשביל הקשר איתו. אוטו יש לה מתת. יש לה מתת. והיא תמה ההכה והוא חובה דבת שבע, ותננה אלמן תעתיה לרבה עשרה על בעלה, וחב לחברי, וחב לקודש הבריחו. לב הך יהודה, הודה תמר, בהתרה אבה, ודוד דילי נקת, וגד הווה לה מבעלה. עד לה יהך לקרבה, ואחי הווה מנגד לכל ישראל, דהבין גט זמן להתתה, כל דנפיק חילה. וכן עבד אוריה לבת שבע, ולוותר דעבר זמן, ועבד פיתורה לכל הנתה לדוד. ובהתרה עבד כל מה שעבד. שואל, ואם תאמר איך אתה חטא הוא של בת שבע ולמדנו? מי שבא לערבה, עשרה על בעלה. עשרה, הוא עשר אותה על בעלה. אז אם הוא עשר אותה על בעלה, אז הוא חטא לבעלה. הוא פגם בו, לקח לו משהו ששלו, ונמצא חוטא לחברו, וחוטא לה, הקדוש ברוך הוא, הוא משיב. אינו כן. זה לא נכון שדוד המלך חטא בערבה. חטא הוא שאתה אומר, שהוא בערבה, היה בהתר. אילו הייתה אשת איש, ודוד לקח את שלו, כי גט היה לה מבעלה, עד שלא הלך למלחמה. כי כן היה מנהג, של כל ישראל שנתנו גט על זמן לנשם, כל היוצא לצבא, וכן עשה אוריה לבת שבע. ולאחר שעבר הזמן, שלושה חודשים, שלראות שהיא לא מעוברת, שלא יהיה לבוד, שג' חידושים יעברו מזמן היותה עם גיטה, והייתה מותרת לכל, לקחת דוד, ובהתר עשה כל מה שעשה. כמובן יש לנו את ה... שאלות שלמדו בלילה דקאלה, אם היא הייתה מותרת, למה אמר לו, אם היא הייתה גרושה, למה אמר לו, לך, חץ רגליך, חץ רגליך, הכוונה היא שהוא ילך לבוא על אשתו, כי אם הוא חשב שכבר לא אשתו, למה אמר כך? וכן הלאה, כמו שלמדו בלילה דקאלה. אבל בסופו של דבר, ראינו שלא פגע. ואוי לו מי שאומר,
שדוד פגע. רשמם. רשמם. דלמלא לב אחי ובסירו אהבה, לא שבקה קודש הבריחו לגבי. והיינו דכתיב לסעדותה, ונחם דוד את בת שבע אשתו. סעדותה די אשתוי. ודאי אשתו, ובת זוגו הבת, והזדמנת לגבי. יומד יתברי אלמה. הסעדותה דלחב דוד, חובה דבת שבע דקדקה אמרן. אפשר ללמוד גם על פי התוצאה. כי אם לא היה כן, ובאיסור היה לא היה קדוש ברוך הוא, עוזב אותה אצלו את בת שבע. והיה מצווה עליו, על ידי נתן הנביא, לגרש אותה, או להיפרד ממנה. אבל למה כך? לא למדנו שהיבם צריך לעזוב את אשתו. למדנו את אחד הפירושים על יהודה שבא על קלתו, שלא יסף, זה לא הפסיק. לא הפסיק לבוא אליה. שנהייתה אשתו, יש גם את הפירוש שבאמת לא בא אליה יותר. אבל הזוהר פירש לנו, אמר שהפירוש שצריך לראות את זה גם שלא הפסיק. למה? כיוון שידע שהיא מיועדת לו. שהיה פה איבום מיוחד. איבום על ידי האב. אז למרות שזה היה באיסור, לכאורה אפשר היה שהוא אומר לו להישאר איתה. חוץ מזה, ראינו הרבה אנשים שפועלים באיסור, ונשארים עם האיסור הזה. אז אולי פה לדוד המלך היית יכול לומר שבאופן מיוחד רצה להחזיק את דוד המלך בדרך של קדושה, והיה מורה לו בדיוק איך לפעול. כי אל צדיקים מקפיד עליהם יותר הקדוש ברוך הוא, ולכן לא היה. הקדוש ברוך הוא עוזב אותה אצלו. והיינו שכתוב לעדות, וינחם דוד את בת שבע, אשתו. שזה עדות שאשתו, שכתוב אשתו. ודאי אשתו ובת זוגו הייתה. שהיא מוכנת לו מיום שנברא העולם. הרי עדות שלא חטא דוד. החטא של בת שבע, כמו שאמרנו. עוד רשמם א'. רשמם א'. ומהי חובה דחב לקודש הבריך הוא בלכודוי וללה אחרה לקטל לאוריה בחרב בני עמו ולה קטלה יהיו בשעתה דאמר לה ואדוני יואב דאדוד הווה ריבון עלי וקרא הוכח לכתיב אלה שמות הגיבורים אשר לדוד ולא אשר ליואב ולא קטלה יהי שעתה וקטלה בחרב בני עמון. מה הוא אחרי שחטא לקדוש ברוך הוא לבדו ולא לאחר? הוא שהרג את אוריה בחרב בני עמון. והוא לא הרגו בשעה שאמר לו, ואדוני יואב. זה היינו שאוריה אמר, ואדוני יואב, והרי אדונו יואב? מי אדונו? שהרי הוא היה אדונו. הוא המלך, דוד המלך. ואיך הוא אומר על יואב? והמקרא מוכיח שכתוב ואלה שמות הגיבורים אשר לדוד ולא אשר ליואב. ואם אתה הגיבור אוריה, אתה צריך להיות גיבור לדוד. ונמצא שהוא מורד במלכות. למה? כי הוא אמר שמי זה המלך בשבילו? בשביל מי הוא עובד? בשביל יואב. ואם הוא עובד בשביל יואב, אז הוא מורד במלכות והוא חייב מיטה. כי המורד במלכות חייב מיטה. רק ולא הרגו בשעה ההיא, אלא הרגו בצורה מיוחדת בחרב בני עמון. אז אפילו אי אפשר להגיד שהוא אחראי לרציחה. כי זה לא רצח. זה בדין היה צריך למות אוריה. מכיוון שהוא מורד במלכות, והמורד במלכות חייב מיטה. אז אפילו בזה אי אפשר להגיד שהוא חטא בו. רק במה חטא? בזה שהוא הרג אותו בחרב בני עמון. וגם זה רק בגרמה. שאמר אותו לשים אותו בקדמת המלחמה, שגם לא חייב היה למות.
היה סביר אולי, אבל לא היה חייב. גם זה יש עוד. מה זה אומר שם בדיוק בקדמת המלחמה? רש מהם בית. עוד רש מהם בית. וקרא אמר, ולא נמצא איתו דבר, רק בדבר אוריה החיתי. רק למעוטי קעתי, בדבר אוריה, ולא באוריה. וקודש בריך הוא אמר, ואותו הרקת בחרב בני עמון, וכל חרב בני עמון הבא חקיק ביחיבי העקים, נקנה דדרכון, והיא הוא עבודה זרה דלהון. אמר קודש בריך הוא, יהבת חילה להו, שקוץ בגין דלשעתה דקטלו בני עמון לאוריה, וסגין מבני ישראל ימי, והתגבר באי שעתה חרב בני עמון, כמה תוקפה את הקפה היא עבודה זרה שקוץ. אז מה היה החטא? מה הבעיה שהרג אותו בחרב בני עמון? אלא, ברגע שאתה נותן כוח לסיטרא אחרא להרוג מישהו מעם ישראל, אז הסיטרא אחרא מקבל כוח. גם אם היה בו מעט קדושה, אתה צריך דווקא על ידי ישראל להורגו על ידי המלכות. והכתוב אומר, ולא נמצא איתו דבר, רק בדבר אוריה החיתי. מה זה רק? מנו שרקין, מילה רק באה למעט, אך ורק באה למעט. אז רק באה למעט. במה הוא באה למעט? בדבר אוריה חטא. ולא חטא באוריה עצמו, אלא רק בדבר אוריה. והקדוש ברוך הוא אמר, ואותו הרגת בחרב בני עמון, וכל חרב בני עמון היה חקוק בו נחש עקום. צורה של דרכון, שהוא עבודה זרה שלהם. אמר הקדוש ברוך הוא, נתת כוח לשיקוץ הזה. משום שבשעה שהרגו בני עמון את אוריה ורבים מבני ישראל עמו, נתגבר בשעה הוא חרב בני עמון, וכמה תוקף נתחזק עבודה זרה היא שנקרא שיקוץ. אז את מה הוא חיזק? הוא אומר, נתת כוח לסטרא אחרא, חיזקת את הסטרא אחרא. לא שאסור היה להרוג אותו, היה צריך להרוג אותו. אבל אם אתה אומר שהוא הרג את אוריה החיתי, אז אם הוא היה חיתי, אז הוא לא היה יהודי. אם הוא לא היה יהודי, הוא גם לא היה צדיק. אם לא היה צדיק, אז איך הסטרא אחרא ניזונת ממנו? הרי הוא נקרא חיתי, כתוב, אוריה החיתי. אז איך לפרש זה? כי ממי לוקחים הסטרא אחרא כוח? מהצדיקים. אז צריך לבדוק אם הוא היה צדיק או לא היה צדיק. רש מהם גימל. רש מהם גימל. והיא תמה אוריה לה אבא זכאי, כיוון דכתיב עלי אוריה החיתי, לאו אחי, זכאה אבא. אלא דשמע דאתרי, אבא חיתי, ידה אמר, ויפתח הגלעדי, על שום אתרי יתקרא אחי. אז אומר, מה שכתוב החיתי, זה רק מראה לפוגה, ירושלמי, נורווגי, איסלנדי, יכול להיות יהודי שגר שם. ואם תאמר שאוריה לא היה צדיק, ואת זה אתה למד מכיוון שכתוב עליו, אוריה החיתי, אינו כן. היה צדיק. אלא, שם מקומו. היה חיתי. איפה ראינו את זה עוד? כמו שנאמר, ויפתח הגלעדי, שעל שם מקומו נקרא כך. וכן, אוריה החיתי. נקרא החיתי, על שם מקומו שגר שם. עוד רש מ"ד. רש מ"ד. ואל דע בדבר אוריה החיתי, ושיקוץ בני עמון התגבר על מחנה אלוקים, למשרתה דוד, דיקונה ממש דלעילה אבו. והוא שעתה תפגים דוד משרתה דה, פגים לאלה משרתה אחרה. ועל דע אמר דוד, לך לבדך חטאתי. לבדך ולא לאחרה. דה הווה הוא חובה דחב לגבי,
ודהו בדבר אוריה, ודהו בחרב בני עמון. ועל כן כתוב, בדבר אוריה החיתי, ולא באוריה החיתי, כי כבר היה חייב מיטה, מטעם מורד במלכות. זה במה שדיבר, זה בדבר. והיינו כי גרם ששיקוץ, גרם הכוונה דוד המלך, ששיקוץ בני המון נתגבר על מחנה אלוקים של מחנה דוד, שהיה ממש הצורה של מעלה, של צבאות המלכות העליונה. ובשעה שפגם דוד מחנה הזה שלו, פגם למעלה מחנה אחר. ועל כן אמר דוד, לך לבדך חטאתי. לבדך ולא לאחר. לא לאחר היה החטא הוא שחטא לו. וזהו שהכתוב אומר בדבר אוריה. וזהו שהכתוב אומר בחרב בני עמון. דהיינו שהחטא לא היה באוריה עצמו, אלא בדבר אוריה. והיינו מה שנתן כוח לחרב בני עמון. אנחנו רואים כך שהצדיקים, דרכם צריכים להיות כדרכי מעלה. וברגע שהם פוגעים בדרכם שלא יהיה כדרך מעלה, הם נותנים כוח לסתרה אחת. לכן הצדיקים צריכים להקפיד עוד יותר שדרכם תהיה מדודה ולא ייתנו כוח לסתרה אחת. וכשהם נותנים כוח לסתרה אחת, הם פוגמים בקדוש ברוך הוא. מה זה פוגמים בקדוש ברוך הוא? בתפיסת הקדוש ברוך הוא בעולם, בגדולתו בעולם. מי שמגדיל את שם השם בעולם, מתקן את העולם. גם אם הוא מגדיל את שם השם בעיני אחרים. צריכים לייצר, כל אחד צריך לתת את זה שהוא מייצר אווירה כזו בעולם. מה כל זה למדנו? על הצורה של השב בתשובה, שמדובר בחייו, שצריך לשוב בתשובה. כיצד? להגדיל את שם השם. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כיצד ניתן לפרש האם מדובר על אותו אחד שנגרש וצריך לבוא לעולם, ואם שב בתשובה נותן לו הקדוש ברוך הוא אישה, האם מדובר בחיים או במתים? הווה הפסוקים והסבר אותם. שאלה שנייה. מי הם שני המלאכים שנותן הקדוש ברוך הוא למי שנכנס לגיל היהוד ג' דיינו ששב בתשובה? שאלה שלישית, כיצד המלאכים עוזרים לאדם? קצת זה קשור לפסוקים שהבאנו לעיל. שאלה שתיים. שאלה רביעית, מי הוא נקרא בעל תשובה על פי עוד רשלמת זין?
הסבר ונמק. והווה דוגמה מחייך. שאלה חמישית. הסבר את הסוגיה עם דוד המלך. קצת הגענו למסקנה שחטאו היה שנתן כוח לשיקוץ. שאלה הבאה, על מה מעיד שמו של אוריה החיתי? מקף, האם היה חיתי או יהודי?